שלומי לא יאכל, יאללה. מישהו מכיר רוחות של תשוקה? כן. כן, מה? אני לא מרגיש. זה מצחקים שטוב. הופה! הלאה, תתחיל. נו, שלומי. כמה מילים? תסתכל עלינו! שלוש. הבנות הוא. קריאה ראשונה. איקס. פלוס 2. שתי גברים וחצי. סרט. קרא תגיד 2. כן פלוס 2. יעקב עם 2. אני יודעת. קרא תגיד 2. קרא תגיד 2. מי זה 2? הם לא יודעים, אבל אם אני כאלה גרועים. מילה שלישית. יעקב. לא? יעקב עם 2? רגע, מישהו לוקח זמן? זמן, בנות, תיקחו להם. נגמר הזמן! נגמר הזמן. מי אמריקאי 2? 10! 9! 8! כמה מילים? זה 3 מילים? כמה זמן עוד? זה קוף, קוף. זמן, לא כמה אומר. זמן? 10 שניות. 9, 8, 7, 6, 5, 4. אוי, נו באמת. בא לי למות, כי זה חוק. אבל שנייה, מילה ראשונה ושנייה, קונג פו. מה, אני ידעתי, זה היה התחלה.